היי חברים, כאן עמית אופיר, הבעלים של חברת מינוף עסקי. היום יום שבת, אני נמצא ממש לא רחוק מהבית, באחד מהפארקים בטיילת של גני תקווה. אני גר בקריית אונו ומסתובב לי ככה בכיף, בשמש, עם הכלבה. מקבל הודעה בוואטסאפ מלקוחה שהתחילה איתנו תהליך לפני חודשיים וחצי, שלושה. לפני חודשיים וחצי, שלושה, היא הייתה עמוסה בהמון המון המון טיפולים והמון פגישות. היא מתעסקת בתחום הטיפול והאימון האישי. הייתה עם הרבה מאוד לקוחות, הלקוחות הלא נכונים בעיקר, לפי מה שהיא תיארה. אנשים שלא הסכימו ולא יכלו לשלם לה את הסכומים שהיא רצתה. התחלנו לעבוד בעיקר על המנגנון של בניית מוצר סופר פרימיום. היא הייתה במקום שנכנס לה סכום כסף כל חודש בגלל הפגישות המרובות, וביחד עם זה הוצאות יותר גדולות מההכנסות. הייתה בסטרס מטורף, גם לא משהו מיוחד בתחום הזוגיות. היא גרושה וכמה שנים טובות הייתה ללא זוגיות, וכשהיא ניסתה להיכנס לזוגיות היא הייתה תמיד נכשלת בה, בוחרת את הבני זוג הלא נכונים. יחד עם זאת, היא הייתה פשוט לא פנויה לזה, פשוט בעומס מטורף, הרבה מאוד סטרס וגם לחץ כלכלי. התחלנו לעבוד גם על ההיבטים האלו, גם על ההיבטים העסקיים, גם על ההיבטים המנטליים, גם על החוסן המנטלי שלה והיכולת שלה לראות את התמונה החיובית בתוך כל מה שקורה. חייב להגיד, תהליך מאוד מאוד קשה מבחינת המיינדסט שהיא הייתה בו. כשאתה נמצא בתוך סטרס מטורף ויש לך הרבה חובות והרבה בעיות כלכליות והרבה לחץ, ואתה עובד אל תוך השעות הקטנות של הלילה, כל לילה, זה גורם לך להתחיל לאבד את הפוקוס ולהתנתק ממי שאתה, מי שאתה רוצה להיות. וזה בדיוק מה שקרה כאן. היום אני מקבל טלפון מהבחורה הזאת. מסתבר שהיא סגרה בחודש האחרון כבר יותר מ-2-3 פרימיומים, עשתה סכום מאוד מאוד גדול, חלק מהם במזומן. הצליחה לצאת באופן מיידי מהלופ האינסופי הזה שהיא נמצאת בחובות, וזאת רק ההתחלה. אבל יחד עם זאת התקשרה להגיד לי שפשוט חייבת לשתף אותי בעניין הזה. אפילו קהל היד שלה השתנה, דברים התחילו לקרות. מסתבר שהיא גם בזוגיות בחודש האחרון. בקיצור, הרבה מאוד דברים שקרו לה בשלושה חודשים שאנחנו בתהליך, שהיום התכנסו למפגש באמת פתאומי וספונטני עם כסף שנכנס אליה ורצון שלה לסיים את התשלום אלינו, לחברה. במקרה אנחנו גרים באותו אזור, אז נפגשנו, היא הייתה כמה מאות מטרים מהמקום שבו הייתי בפארק, היא גרה בגני תקווה. ובקיצור, כיף לא נורמלי, ישבתי את הרבע שעה, 20 דקות לשמוע את הסיפור, וזה פשוט מרגש בטירוף. אז אם בא לכם להיכנס יותר לפרטים, להבין מה זה אומר, ליווי פיננסי, ליווי עסקי, ליווי מנטלי, כל הדברים האלה ביחד, ואיך הם יכולים לגרום לכם לבנות חופש כלכלי, תיכנסו לאתר שלי, תיכנסו ותראו מה אנשים אחרים ממליצים, מה אנשים משתפים מהדרך שהם עברו איתנו, ואנחנו נשמח לעזור גם לכם לשפר את המחירות, להגדיל את ההכנסות, לייצר יותר ויותר ריבוי של מקורות הכנסה ולעזור לכם.